הערב הזה מוקדש למכתבים שנכתבו על ידי אסירים בבתי הכלא. ואני רוצה לפתוח בשורה קצרה מתוך מכתב כזה, שהוא דומה מאוד לשאר המכתבים שיוקראו כאן, אבל גם שונה. ב-1944, מתא הנידונים למוות בכלא אקו, כתב איש הלחי מתתיהו שמואלביץ', שלימים היה מנכ"ל משרד ראש הממשלה של מנחם בגין, את המכתב הבא. השם במרומים יודע כי כל מה שעשיתי לא למעני עשיתי, כי אם לקדם את שם ישראל. אני מוכן לקדש את השם בכל נפשי ובכל לבבי, אפילו כשיתלו את נפשי ממני לא אכוף לפני משפט הגויים, לא אבקש רחמים, כי לחרפה היא. 35 שנה אחר כך, בבית הכלא, בו ימצא את מותו כמה חודשים מאוחר יותר, כתב לוחם החופש האירי בובי סנדס, אני אסיר פוליטי. אני אסיר פוליטי כי אני קורבן של המלחמה הנצחית המתנהלת בין העם האירי המדוכה לבין המשטר הזר, המדכא, הבלתי רצוי, המסרב לסגת מאדמתנו. אני מאמין בזכות של העם האירי לעצמאות ובזכות של כל בן או בת לעם האירי להגן על עצמם במהפכה המזוינת. בגלל זה אני קלו, אירום ומעונה. החירות, החופש מדיכוי, לא ניתנים על מגע של כסף. מדכא לא יוותר על הכוח שלו כי מבקשים ממנו יפה. לוחמי החירות שנלחמים לשחרור מעול הכובש מקריבים את חירותם כדי שיום אחד אולי יהיו בני אדם חופשיים. הם אלה שמשלמים את המחיר והם אלה שיום אחד יקצרו את התהילה השמורה לגיבורי השחרור. נלסון מנדלה היה 27 שנה בכלא, מהטמה גנדי 13, ג'אוהרלל נהרו ראש ממשלת הודו הראשון 9, אנג סן סו קי זוכת פרס נובל לשלום עברה 15 שנים בכלא ובמעצר בית. בנזיר בוטו הייתה אסירה פוליטית במשך 4 שנים. ואצלב האוול, הנשיא הראשון של הרפובליקה הצ'כית, גם הוא בילה שנים בכלא על הפעילות הפוליטית שלו. אנטוניו גרמשי, אקטיביסט איטלקי, נכלא למשך 8 שנים בבית הכלא בתקופת מוסליני, והרשימה עוד ארוכה. אי אפשר לנתק את האסירים מהמאבק לשחרור. הם חלק בלתי נפרד ממנו. הם המנהיגים שהורחקו מהמגרש על ידי המדכא. התעלמות מהם או ביטול שלהם בטענות של פושעים או טרוריסטים היא טעות שכל משטר אלים עושה, וזו טעות שהוא גם בדרך כלל משלם אחריה. כליאתם פעמים רבות היא ניסיון של הכובש להכתיב לעם הנכבש מי יהיו מנהיגיו. ההשחרה של האסירים על ידי השלטון, הסימון שלהם כקרימינלים ולא כלוחמי חופש, גם זה מהלך רגיל של המשטר המדכא. על שובט הרעב האירי בובי סנדס כתבו בסן הבריטי, שהם מצטטים את התעמולה הממשלתית, כי הוא פושע פשוט אשר מקבל יחס טוב בהרבה ממה שמגיע לו. לאסירים הפוליטיים שובתי הרעב שמתו בסופו של דבר בכלא קראו הטרוריסטים מאגף H. נלסון מנדלה נחשב לפעיל טרור ועד 2008 הופיע ברשימות הטרור האמריקאיות. לגנדי קראו טרוריסט על ידי בטאון הפרלמנט הבריטי ועוד ועוד. אחרי השחרור לעומת זאת הקערה מתהפכת ומי שהיו פושעים הופכים לגיבורים. עד היום ממשלת ישראל משלמת מיליונים של שקלים בשנה בקצבאות, בגמלאות, במענקים ובשלל תשלומים לאסירים לשעבר מהמחתרות היהודיות. אלה גיבורי האתוס הציוני שהקריבו את חירותם אז לפני מלחמת 48. בנוסף משרד החינוך שולח תלמידים למוזיאונים שמנציחים את ההקרבה של אותם אסירים שהיו אז. זה היחס לאסירים ההם, היהודים, וזו התמיכה הפלסטינית ששוללת מדינת ישראל מהאסירים הפלסטינים, התמיכה מהעם שלהם בטענה כי מדובר בהסתה או במימון טרור. גיבורים של עם אחד הם הנבלים של עם אחר. דבר נוסף שנשכח לפעמים מהשיח סביב האסירים היא שמדובר בסופו של דבר בבני אדם. בני אדם עם רצונות, תקוות, אהבות, שנאות, דחפים וחלומות. חלק מהמחיר של להיות גיבור או נבל, תלוי בעיני מי, הוא להיות בעיניהם מעל הדברים האלה. כאילו סמל לא צריך לחבק את אמא שלו. סמל לא מתגעגע, לא עורג למגע ולחום אנושי. המכתבים שיוקראו כאן הערב הם עוד חוליה בשרשרת ההיסטורית של לוחמי החופש הפועלים לשחרור מעול הדיכוי והכיבוש. אומרים לנו שאסור לעמוד לצידם, ואני אומר להפך, אנחנו חייבים לעשות את זה. אנחנו צריכים לקרוא לשחרור כל האסירים הפוליטיים מבתי הסוהר של מדינת ישראל, ואנחנו חייבים לקרוא לסולידריות איתם ועם המשפחות שלהם. אנחנו חייבים לעמוד לצד אלה שחירותם נלקחה מהם, שהקריבו אותה על מזבח המאבק לחירות. התפקיד של הכלא הוא לשבור את האדם, אבל את רוח החופש אף אחד לא יצליח לכלוא.
המשטרים המדכאים רומסים ככל יכולתם, אבל החירות חזקה מהם. כך היה בעבר, וכך יהיה גם כאן.